תשתיקי מהבטח. וואו! אבל... עכשיו תראה את זה מפחיד הפרצוף שלה. כל הכלבות אוהבות את מיכאל. כל הכלבות. לא משנה, אגב. זירו בנים. אוו, יא, סם, אמא, קארס. יא, חבלת אותי. עטף אותה שנייה. חבקתי. אתם רואים, היא לא קולטת שאני מצלם. ניקי. מה, עכשיו קלטת את עם הנקית? טוב, תרדבי. תוכל לרדת לי מה... אח! וזהו. נוח לניקי וזהו. נכון, איפה השני? איפה השני? איכס את עליי אפצ'י! איכס! יפה של דווינג'י גם. כי אני יכול להגיד לך משהו? שקט אני אומרך. שקט. סליחה. אימאלה, סליחה. יו.